דינה? דינה. לא. כן. לא. כן. אדם, אתה מטורף לגמרי. אני לא מטורף, אני חדור מוטיבציה, יש הבדל גדול. אדם, לא מאוחר להתחרט, אף אחד לא נפגע עדיין. הלו, אני. כן. אני עם השותפה שלי על הקו, אתה רוצה למסור לה משהו? אולי זה ראייה נגד עקיבא, משהו מפליל? לא? אני. תחתכי לדינה אחת האצבעות. לא! איזה? זאת אם אתה בת נישואים. מחווה ממני אליך, קדושי. אדם, אם אתם נוגעים לה בקצה האצבע, אני נשבע לכם, אני שורף את כולכם. אתם תצערו על הרגע שלא לעדתם! לא שמעתי מה אמרת, אני בשיחה פשוט. אדם, אני מזהיר אותך. אתה מזהיר אותי. יש לך בעיה בתפיסה של המציאות קצת, קדושי. אני זה שחלק פה עזרות. אתה רוצה להתחיל לדבר? שדינה עובדה חתיכה שלמה?